אני עורך דין לזכויות אדם. אני עושה כאן בארצות הברית, והעבודה שלי מתמקדת בזכויות האזרח. אתם מדברים על חיי אדם, חירות אנושית, בטיחות האדם. זה היסוד באחריותה של כל ממשלה. שקיפות ופתיחות של מידע, אתם יודעים, האידיאולוגיה היוצרת, חדשנות היא גלגל ההצלה של הקדמה האנושית, של בניית טכנולוגיות חדשות ותרופות חדשות. ובהמשך, בוודאי פיתוח של אישיות, צדק ושוויון וחברה בעלת שליטה עצמית. כל זה נחוץ כדי שהממשלה תעבוד למען העם, ולא עבור אוטוקרטים, דיקטטורים, פשיסטים וקדימה. אז אני חושב שהעקרונות האלה, שמונות היסודות האלה, ממש משתלבים בתקדים המשפטי ובמה שהחוק צריך לדרוש. והמשימה היא שממשלות ואנשים אחראים ידווחו לעם ולא ישלטו בעם ביד ברזל. אם אנחנו רוצים ממשלה שמשקפת באמת את רצון העם, אז העם צריך ליצור את זה על ידי מעורבות אקטיבית. כי בסופו של יום, אם לא נעשה דבר בשביל שתהיה לנו ממשלה למען העם, זה יישאר אמירה ריקה, אלא אם כן נפעל לפיה. זה הופך להצהרה אקטיבית כשאנחנו מיישמים אותה בחיי היומיום שלנו. כל שינוי שראינו לאור ההיסטוריה האמריקאית, לאור ההיסטוריה העולמית, התחיל בכך שמישהו אמר, זה לא בסדר, הוא מגיע לנו יותר טוב. אז אתה חושב שאפשר לבנות חברה יוצרית, שבחיי אדם הם הערך הגבוה ביותר? אני לא חושב שזה רק אפשרי, אני חושב שזה הכרחי. כלומר, זה לא רק עניין של אפשרות, זה עניין של זה הכרחי. אם חיי אדם לא יהיו בראש סדר העדיפויות שלנו, נעמוד בפני משבר של קיום אנושי. אנחנו מבינים שהיום, בכל רגע, יכולה לפרוץ מלחמת עולם. יש פוטנציאל למגפה נוספת, אם לא נשתלד על זה. כבר אין ספק שאסון אקלים מגיע. ואם עכשיו אנשים מודאגים ממספר המהגרים, ואנחנו מדברים על 80 מיליון פליטים ברחבי העולם, אז כשמשברי האקלים יהפכו חמורים עוד יותר, הנתון הזה יעמוד על מיליארדים. אז זו לא שאלה של האם זה אפשרי או לא. זה הכרחי. ויש שינוי באופן שבו אנחנו צריכים לחשוב על הדברים האלה, שזה לא שאלה של רצון. זו שאלה של הכרחיות. ואם לא ננקוט פעולה באופן מיידי, באופן אישי ופעיל, אז זה הולך להחמיר עוד יותר. אז אני חושב שזה ידרוש יותר מסתם פוליטיקאים שמקבלים החלטות פוליטיות. זה ידרוש תנועה המונית של אנשים שיגידו. אנחנו הולכים לבנות חברה הבנויה באמת על צדק, שבה לאנשים יש חופש רוחני, לאנשים יש חופש ביטוי עצמי. אבל אנחנו עושים זאת בצורה שבאמת מכבדת גם זה את זה. וכך, כשאנחנו יכולים לדבר על הצעדים הבאים, אנחנו צריכים לדבר על איך אנחנו מבטיחים את הדברים האלה. כי ברגע שאנשים מאכילים, לבושים, ויש להם אפשרות לחינוך טוב ושירותי בריאות, אז מתרחשת חדשנות אמיתית, אז כלכלה מסגשגת. אז אנשים יכולים להמציא את הוויג'ט הגדול הבא, או שהם יכולים להמציא את הרעיון הגדול הבא ולהצליח פה. וקצור את הפירות של הצלחתם, כי הם קיבלו את הפסיס היסודי הזה שמבטיח את זכויותיהם כבני אדם. זו, לדעתי, הדרך האמיתית קדימה, שבה נוכל להבטיח את זכויותיהם של אנשים ולאפשר להם לפרוח ולהיות מי שהם באמת.